ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו נתחיל ללמוד היום מאמר לכבוד ל"ג בעומר, מאמר נפלא של הרבי מלובביץ'. מי שלא יודע מהו מאמר, אני רק אעשה הקדמה קטנה ואומר שהרבי אמר שני סוגים של דברי תורה. אפשר לומר את זה באופן כללי. אחד זה נקרא שיחה, שיחה של הרבי. השני זה מאמרים. מאמרים, הרבי היה יוצא את העיניים, כולם היו עומדים. זה ממש דח, דברי אלוקים חיים, ירידה של אלוקות, של דברי אלוקים. מעין נבואה, אפילו בדרגה גבוהה יותר, כתוב שנביא, שחכם עדיף מנביא. אז מתחברים כתוב תלמיד חכמים, מי זה תלמיד חכמים? תלמיד של מי? תלמיד חכם הוא רב בעצמו, אלא מה? הוא תלמיד של החוכמה העליונה, ולכן תמיד הוא בתנועה של נביאה, בתנועה של לקבל מהחוכמה שלמעלה, ולכן כל מה שהוא מבין, הוא מבין בעומק יותר. לכן הרבי במשך 40 פלוס שנה, לא הפסיק לדבר, לא הפסיק לגלות, אף פעם לא חזר על דבר פעמיים כמעט, דברים שהם באמת לא יאמנו. אז מה שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו זה מאמר שהרבי אמר אותו בתשל"ז, וחילק אותו גם כן בשנת תשנ"א. מי שרוצה לראות את זה לפניו, מי שרוצה לראות את המאמר שאנחנו לומדים לפניו, יכול להסתכל, לרשום בגוגל, מאמר של הרבי מלובביץ', גל עיניי, תשל"ז. בסדר? אם מישהו רוצה לראות את זה, אתה יכול לשלוח להם קישור, כן? תשל"ז. גל עיניי תשל"ז, אפשר לשלוח שם קישור, יש שם, אפשר גם לשלוח את הקובץ, דרך אגב, קובץ פה. יש את הקובץ? במפתח, במפתח אתה יכול לראות את הקובץ. אני שולח. אוקיי, מצוין, כבר ישלחו לכם את המאמר. בעצם פה הרבי עומד על הגילוי והחידוש של רבי שמעון בר יוחאי. כידוע, רבי שמעון בר יוחאי הוא אבי פנימיות התורה. הוא בעצם גילה את פנימיות התורה, לא שהוא המציא אותה, כי פנימיות התורה כבר קיימת, הייתה קיימת מן הסתם, נכון? כי כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא נתן לנו את התורה עם כל חלקי התורה שבה. ולכן, קודם כל, ל"ג בעומר זה תאריך מאוד מאוד חסידי, תאריך מאוד פנימי, שחוגגים אותו בכלל ישראל, אבל רק הרבי פותח את מה זה ל"ג בעומר באמת, בהרחבה. אנחנו הולכים ללמוד מאמר אחד של הרבי על זה, אבל האמת היא שיש עוד הרבה מאמרים שהרבי מדבר בנושא הזה, הוא באמת לקח את העניין של רשב"י והעלה אותו על נס, מצד ההבנה, ההכרה, באמת מה החידוש של ל"ג בעומר, מה החידוש של רבי שמעון בר יוחאי. אני רואה שיש אנשים שעוד נכנסים, אז ברוך הבא. טוב, תגיד להם ששלחתי את המאמר. יופי. המאמר נמצא גם בקבוצה שלי, של השיעורים, רבי יאיר היקר שלח אותו פה, אתם מוזמנים, קיבל, כן, בסדר, צריך לכבד את הרב שלהם. בסדר גמור, חברים יקרים, אז אנחנו נתחיל. יש פסוק בתהילים, פרק קי"ט, אומר דוד המלך עליו השלום, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. כותב אדמו"ר המהר"ש, אדמו"ר המהר"ש היה הרבי הרביעי של חב"ד, היה בנו של הצמח צדק, שהיה נכדו של אדמו"ר הזקן. יש לו מאמר על הפסוק הזה, והוא אומר, על פי מה שכתוב בסידור שער ל"ג בעומר, שהרמז בתורה על ל"ג בעומר הוא בפסוק עד הגל הזה. עד הגל הזה, זה בעצם מה שהיה עם יעקב ולבן, שהם עשו הסכם, לבן רדף אחרי יעקב, הם הקימו גל, גל עד, יגר דסעדותא, כמו שכתוב בארמית, הגל הזה בעצם זה היה גל של לבנים, הוא אמר לו תעבור לפה ואני לא אעבור לשם, למסחר אפשר, אבל לא למלחמה, ובעצם הם עשו סוג של הפסקה. שם כתוב עד הגל הזה של לבן עם יעקב, זה ל"ג בעומר, זה הרמז. איפה זה מופיע בתהילים? בגל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. עכשיו אנחנו הולכים להבין מה זה הגל הזה, בין מה הוא מפסיק, מה החידוש של רשב"י שפתח בעצם את החסימה בין הגל של לבן לבין הגל של יעקב, זה מה שאנחנו הולכים לראות במאמר הזה. ל"ג בעומר לא יראה אותו דבר. בעזרת השם אנחנו נשאר פה עד סוף המאמר, מי שיהיה כוח, מי שיחזיק ראש,
ל"ג בעומר זה יהיה אחרת. אם לא יפריעו לנו פה כל שנייה. בסדר, אף אחד לא מפריע. הנה נדיה נכנסת. תעשה את יוס, מה שבאתי. תעשה אותו, והוא ישר. כמה הוסטים אפשר פה? לבא. לבא, תעשה אותו, והוא ישר. אז איפה הוא? כנס. יפה מאוד. מקווה שלכולם גם בבית יש את המאמר מול העיניים, שיהיה גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, מה שנקרא, מתוך הכתוב. נו, נכנסת? מה, אתה נקרא זום יוזר? איך אני יודע מי אתה? יש פה כמה זום יוזר. אתה רק עושה צרות. מאחרון שנכנס. טוב, בסדר, זה כבר מעובר, אני לא יודע. טוב. אז הוא אומר, והפי הידוע שכל העניינים שבתורה הם בתכלית הדיוק, יש לומר, דזה שהעניין דל"ג בעומר שבפסוק גל עיניי, גומר למדים מהעניין דל"ג בעומר שבפסוק עד הגל הזה, ובכדי לבוא לעניין גל עיניי, הוא על ידי הגל הזה. זאת אומרת, מה זה גל עיניי? מה זה גל עיניי? גל מלשון, גילוי, תגלה את העיניים שלי, שהעיניים שלי יראו את האמת, והביט הנפלאות מתורתך. זאת אומרת, מתוך התורה, הבקשה של דוד המלך, שמתוך התורה תהיה לו ראייה בנפלאותיך. גל עיניי והביטה. וזה איך זה קשור, כן? לפסוק עד הגל הזה. בואו נראה. אנחנו באות ב'. בואו נראה קצת את המשיכה לנו המצגת פה. בסדר? שימו לב את המצגת. גל ולג, כן? גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. עכשיו רואים את המצגת, רואים? רואים? בטח רואים. יש בקשה מדוד המלך שתהיה התגלות רוחנית עליונה. להסיר את האלם קודם כל כדי לראות את הסודות של התורה. יש לנו את עד הגל הזה, וידע המצבה, זה היה גבול פיזי, היה גבול בין לבן לבין יעקב, הגבול הזה מסמל הפרדה, צמצום, נתק. עכשיו השאלה שלנו, איך היום הזה של ל"ג בעומר, שמאפיין בגילוי רוחני, מי שקרא את ההידרזותא של רשב"י, שם יש תורה ככה ותיאור איך הקיפה אש את התלמידים, ורשב"י עלה בסערה השמיימה. זאת אומרת, באותו יום של ל"ג בעומר היה גילוי רוחני עצום, גילוי אלוקי עצום. וזה מהותו, ורשב"י הוא ככה הלך מה שנקרא מתוך דברי תורה, והתלמידים שם היו גם כן בתנועה מאוד מאוד של כלות הנפש. אז ל"ג בעומר עניינו שיא של גילוי רוחני, אבל הגל שכתוב בתורה, עד הגל הזה, עניינו בכלל, הפסק, העלם, צמצום, בין הרוחניות בין שיא הרוחניות, שזה לבן, לא הרבה יודעים שלבן הארמי, הוא, כמו שאנחנו נראה עוד מעט, הוא מבטא סיר של רוחניות, רק שהוא ירד למטה בסדר השתלשלות, הפך להיות מנגד לקדושה, כמו פרעה. פרעה זה מלשון התפרעו דלא יתגליין. התפרעו דלא יתגליין, מלשון אורות כאלה חזקים, אורות מאוד נעלים. לבן הוא מייצג את הלובן העליון, עוד מעט אנחנו נראה את זה, וזה באמת דרגה רוחנית עצמית גבוהה מאוד, אבל היא לא יורדת למטה, להתגלות. בגלל מה? בגלל הגל של אבנים שמפריד בין הגילוי העליון לבין הסדר השתלשלות. אז אנחנו צריכים להבין, יש פה שני דברים שהם כביכול הופכים, יש את הגל שהוא גורם לצמצום, ויש גל שמביא לגילוי, בסדר? אז בואו נראה את זה בפנים. אז אומר, והנה שייכות דפסוק זה לל"ג בעומר, יום ההסתלקות דרשב"י בפשטות, וכעניינו של רשב"י הוא שעל ידו היה גילוי דפנימיות התורה. וכמובן בכמה מקומות שהגילוי דתורה הנגלית היה על ידי משה רבנו, והגילוי דפנימיות התורה היה על ידי רשב"י. ועיקר הגילוי היה ביום הסתלקותו. כדאית בזוהר שביום הסתלקותו גילה לתלמידיו מילין קדישין, דיבורים קדושים שלא גילה במשך כל ימי חייו. כי העניינים שגילה אז היו עניינים נעלים ביותר שאפילו רשב"י היה מקודם ירא לגלותם. מה קורה בזמן הסתלקות של צדיק? בזמן הסתלקות של צדיק ובכלל, הנשמה היא כבר עולה למעלה, וכבר חווים התגלות עליונית. הצדיק עצמו שמסתלק כבר חווה התגלות עליונה מאוד. ולכן מסופר על כמה מהרבנים של חב"ד, שאמרו בזמן ההסתלקות שלהם, שהם כבר לא רואים את הקורה, הם שכבו במיטה, אמרו, לא, אני לא רואה את הקורה, אני רואה את דבר השם שמחיה את הקורה. אחד אמר, אני לא מרגיש את הגוף, אז הבן שלו נגע בו, אמר לו, אני מרגיש את הגוף שלך.
אז בגלל שאתה נוגע עם גוף, אתה מרגיש גוף. זאת אומרת, בשעה שיש התגלות כזו עליונה של הסתלקות, יום ההסתלקות, אז זה מביא בדיוק להערה מאוד גדולה, לגילוי עצום, שהגילוי הזה הוא בעצם גרם לרשב"י לומר דברי תורה עמוקים, מה שהוא לא אמר ולא גילה במשך כל ימי חייו. ועל ידי כתיבת המילין קדישין, על פי הציווי שלו, נתגלו אחר כך לכל ישראל, ועד שנתגלו באופן דהתפרנסון, באופן של הבנה והשגה. כן? זאת אומרת, כתוב שלעתיד לבוא, התפרנסו בני ישראל מהחיבור של הזוהר. חיבור הזוהר, חיבור ספר הזוהר של רשב"י, כן? הוא נועד בסופו של דבר להתגלות, אבל הרבה שנים זה היה בהלם ואסתר, הרבה שנים לא התעסקו בזה, וזה היו יחידי סגולה, עד שהגיע מי? עד שהגיע האריזל, האריזל כבר הוריד את זה עוד שלב בהתגלות, הוריד את זה עוד שלב בהתגלות, והוא גם ציווה שמצווה ללמוד את זו התורה מגדול ועד קטן, זאת אומרת שזה יהיה כן בהרחבה, עוד בתקופת האריזל, ואחריו הגיע הבעל שם טוב, פתח את זה, הרב המגיד פתח את זה, והאדמו"ר הזקן לקח את זה וכבר עשה מזה מה שנקרא באורך ורוחב, בביאורים, בהתחלה זה גם אצל האדמו"ר הזקן, אלא במאמרים קצרים, אבל יש את החסידות של האדמו"ר הזקן לפני פטרבורג, לפני שהוא היה במאסר, ויש את החסידות של האדמו"ר הזקן אחרי שהוא היה במאסר. זה כבר היה הרבה יותר בהרחבה, כי כבר אחרי שניתן לו בעצם את הרשות מלמעלה לפרסם, אז הוא כבר פרסם וגם פרסם, ואחריו הרבי, בנו, צמח צדק, עד הרבי שלנו, שבארץ הרבי שלנו זה כבר מה שנקרא עם המילה הכתובה, עם הצילום, עם ההקלטות, בעצם לקחת את התורה הזאת ולגלות אותה לכל דכפין, כל מי שרוצה. אבל באיזה אופן? דהתפרנסון, היינו בהבנה והשגה. זאת אומרת, כל דור, עניינו של כל רבה בכל דור ודור, זה להוריד לנו את זה באותיות שלנו. מה עושה הרבה שלנו? הרבה שלנו, הרבה של הדור השביעי, הרבה מלובביץ', מוריד לנו את אותיות של פנימיות התורה של רשב"י, באופן של הבנה והשגה של הדור השביעי, מה שהדור השביעי צריך לשמוע. בעשירות, בפרנסה, בזוגיות, כן, בעניינים של בן אדם לחברו, בכל עניין ועניין, הרב מוריד לנו את הדברים באופן של גל עיניי והביט הנפלאות בתורתך. וזה מה שהרב עושה לנו במאמר הזה גם, כן? למרות שגם המאמר הזה הוא מאמר שנאמר באותיות עמוקות, אבל שימו לב, גם האותיות העמוקות הללו זה אותיות שאפשר בעצם, מה שנקרא, להוריד אותם מעט למילים שלנו. אז הוא אומר, ושגם המשכת הגילוי זה, לכל ישראל ובאופן דהתפרנסון, הייתה ביום הסתלקות רשב"י, על ידי כתיבתן של המילין קדישין אז, על פי הציווי שלו. ולהוסיף, ועל פי הידוע שביום הסתלקותו של האדם, מתגלה הפנימיות של כל עבודתו שעבד במשך כל ימי חייו. מובן, ביום הסתלקות רשב"י, נתגלה גם הפנימיות של הסודות שגילה במשך כל ימי חייו. לכן זה נקרא הסתלקות. הסתלקות זה מלשון עלייה. נכון. אז ממילא ביום ההסתלקות של רשב"י, מה שנתעלה זה כל העבודה שעבד במשך כל ימי חייו, זה כל צדיק, כן? כתוב בקונטרס ההשתתחות, שהתורה שלו מתפשטת לתלמידיו, מי שמקבל מרשב"י, מי שלומד את התורה של רשב"י, הוא מקושר לרשב"י. כי במה ההתקשרות לצדיק? בתורתו. בתורתו, בוודאי. שלומדים את תורתו, זה ההתקשרות הפנימית. לומדים את תורתו, הולכים בהוראותיו, מנהגיו, וכו' וכו' וכו'. זה ההתקשרות הפנימית, ואז מי שתלמיד של רשב"י, הוא מקבל הערה מהצדיק. כמובן, גם שהולכים לציון שלו, ביום ההילולה גם מקבלים הערה. לכן אנשים נוערים, למה רוצים לקבל את ההערה של גל עיניי, להביט הנפלאות מתורתך, לקבל ראייה אחרת על המציאות. אבל רואים שהרבה הולכים, וכמו שהם הולכים ככה גם, הם חוזרים בזעיר אנפין, כי אי אפשר להגיד ככה לגמרי, כי בוודאי ובוודאי שזה פועל שינוי. רק מה פועל שינוי עצמי יותר, פנימי יותר, אמיתי יותר, נכון יותר, קרוב יותר, מחובר יותר, זה על ידי שלומדים את תורתו. שלומדים את תורתו. אז מה אומר? שבכל שנה ושנה, ביום ל"ג בעומר, חוזר ונאור הגילוי שהיה בל"ג בעומר בפעם הראשונה, גילוי פנימיות התורה, תורתו של רשב"י. וכמובן גם מבואר בכמה מקומות, שימו לב לזה, דל"ג בעומר הוא מתן תורה של פנימיות התורה.
יש לנו מתן תורה בחג השבועות, ל"ג בעומר זה מתן תורה של פנימיות התורה. זאת אומרת, בפנימיות התורה, בדוגמת חג השבועות, שהוא זמן מתן תורה בכלל. ומזה מובן שכמו מתן תורה בחג השבועות ובכל שנה ושנה, וכמו כן מתן תורה דפנימיות התורה בל"ג בעומר ובכל שנה ושנה. אז חבר'ה, אתם מוכנים? אנחנו הולכים לקראת מתן תורה של פנימיות התורה. חג מתן תורה, בדיוק. אבל מה? של פנימיות התורה, זה בדיוק הנקודה. בדיוק, אחר שזה בכלל אדמו"ר הזקן. אני חשבתי שזה י"ט כסלו. קודם כל זה של החסידות, נכון. י"ט כסלו זה ראש השנה לחסידות. זה גם מתן תורה. בסדר, שימו לב. אז יש לנו ככה. ההתרחשות, קודם כל, ל"ג בעומר, מתן תורה של הפנימיות. רשב"י גילה לנו בפנימיות התורה את הסוד. ביום ההסתלקות שלו, עיד רזותה, הוא גילה את הסודות העמוקים של התורה, כדי שאנחנו נוכל לתפוס, ויהיה לנו בעצם איזה פרנסה. מה זה פרנסה? ברוחניות זה הבנה והשגה. יש דבר שאדם לא מתפרנס ממנו. מה זה מתפרנס? שיוצא לו איזשהו רווח. נכון? שאדם הוא מתפרנס, הוא הולך לעבוד, שיהיה לו רווח מסוים. אנחנו לומדים תורה, שהתורה תהיה ברווח. מה זה הרווח? זה הבנה והשגה. שיבוא בדעת. שזה ירד בדעת, שזה עוד דוגמאות, עוד משלים, עוד תורות ועוד תורות, אוקיי? משה רבנו, מה עניינו? הוא גילה לנו את הנגלה של התורה. מה הייתה הדינמיקה? קודם כל הוא מסר את ההלכות לגופי התורה, בצורה מסודרת, ואז, מה אפשר? גם מה שמשה רבנו כביכול לא גילה, בגלל שמשה רבנו מסר את הכללים, איך לפסוק בתורה, איך לחדש בה, אז ממילא, כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, כבר ניתן למשה מסיני. וכולל הזמן של רשב"י. וזה בעצם, אתה נוגע פה בנקודה מאוד מעניינת. כמובן, כמו שאמרנו בהתחלה, שהתורה ניתנה כמקשה אחת, התורה לא ניתנה כחלקים, נכון? התורה ניתנה לנו כחליפה אחת, עם הכיסים ועם היהלומים, עם הכפתורים וגם עם החפתים, אם תרצה. בסדר? אבל השאלה איך זה התגלה, באיזה אופן זה התגלה. אצל רשב"י זה התגלה, הפנימיות של התורה התגלתה. אצל משה רבנו התגלה החלק הנגלה של התורה. אוקיי? אז בואו נראה, נמשיך. אז אומר, זהו שעניין ל"ג בעומר מרומז בפסוק, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך, כי נפלאות שבתורה הוא פנימיות התורה. ועניין גל עיניי והביט הנפלאות הוא גילוי בשביל נגלה הנפלאות התורה שנמשך בל"ג בעומר. בסדר? אז הבקשה שלנו, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, מבקש דוד המלך, מה הוא מבקש על מי? על ל"ג בעומר. של"ג בעומר, בפנימיות, כן? בל"ג בעומר מה היה? הגילוי של פנימיות התורה. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, זה ל"ג בעומר, גל, ל"ג. כי בל"ג בעומר נפתח משהו שלא נפתח עדיין מעולם. הוא ביקש את זה על העתיד בעצם. זו בקשה שהיא נדרשת, כן? נדרש, אנחנו דורשים את זה, את הפסוק הזה, זה דרש של צדיק, זה דרש של רבה, ממילא זה מה שמגלים לנו, זה בדיוק העניין של גילוי של פנימיות התורה. אתה יכול לקרוא את זה באופן של הפשט, אתה יכול לקרוא, שלכאורה אתה לא רואה את הקשר, אבל באים הצדיקים ופותחים לנו באופן של התפרנסון, מה הכוונה? שבא צדיק אחרי כמה וכמה שנים, אחרי רשב"י, ופתאום הוא עושה לנו הקשר פנימי בין שני דברים שאם אנחנו היינו עושים את זה, אולי זה לא היה דווקא. עד כדי כך שכתוב שמי שמכניס צלם בסתר, מה זה מכניס צלם בסתר? שהוא עושה חידוש בפנימיות התורה, זה נקרא שהוא מכניס צלם בסתר. זה כמו עבודה זרה. זאת אומרת שחסידות בפנימיות התורה צריך שיהיה מסורת על הדברים. אפשר לעשות וורטים נחמדים, כן? אבל בגדר של תורה, של פנימיות התורה, צריך שתהיה לזה מסורת. שלא יהיה צלם בסתר. רק רבה. שיהיה מסורת על זה, כן. אוקיי? אז אתה תעזור את הרב, שהוא בעצם ביקש ל"ג בעומר, מה זה אומר בעצם? הוא אומר, תן לי את הגילוי של התורה. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, מתי זה יתקיים? התחיל להתקיים? בל"ג בעומר. אוקיי? יש שאלות? מי שרוצה לשאול שאלות בבית, גם כן מוזמן בשמחה רבה. בשמחה.
טוב, אנחנו ממשיכים בעוד ג' של המאמר. ומבאר במיימר, בנפלאות שבתורה, פנימיות התורה, שתי דרגות. זאת אומרת, בפנימיות התורה יש בה שתי דרגות. והעניין הוא דאיתא בזוהר, שבתורה יש לבוש, גוף, נשמה, ונשמה לנשמה. גליה דתורה, הניגלה שבתורה, זה הלבוש. הגוף של התורה, הסיפורים של התורה זה לבוש, ההלכות של התורה זה הגוף, והנשמה דתורה היא פנימיות התורה, שבה יש שתי דרגות, רזין דאורייתא, זה נקרא סטים, נשמתה, ורזין דרזין, סטימה דכל סטימי, זה נקרא נשמתה לנשמתה. זה החסידות. שימו לב לזה. זה יופי. יש לנו בעצם רבדים. התורה זה יחידה אחת, אבל ביחידה הזאת יש לנו רבדים. יש לנו את הגוף, שזה ה-body, גליה דתורה, המבנה המעשי, זה בעצם מורה על העשייה של המצוות. סליחה, יש לנו קוראים את הלבוש, זה הסיפורים, השכבה החיצונית, כל מה שנקרא הציר ההיסטורי של הדברים. איך הדברים קורים באופן, הכל זה משלים, כן? אבל לכאורה מה אתה רואה פה? סיפור היסטורי. מה קרה, מה הוא אמר, איפה הוא הלך, מה הם עשו, מי נלחמו, אוקיי? בתוך זה יש לנו את הגליה של התורה, זה בעצם הגוף. בתוך הסיפורים יש לנו בעצם הוראות, יש לנו גם כן כללים, דברים, ציוויים שמורים על מעשי המצוות. אחר כך יש לנו את הנשמתה, זה הרזין דאורייתא, זה נקרא בחינת חיה, זה מובן לשכל ברמה מסוימת. אחר כך, העצם האלוקי, זה נקרא רזין דרזין. בתוך התורה יש עצם אלוקי שלמעלה מהשגה, הוא דורש כבר ביטול. בשביל להגיע למקום הזה צריך להיות ביטול מוחלט, זה נקרא בחינת היחידה שבנפש. אוקיי? אז בעצם מה אנחנו אומרים? הביטה הנפלאות, זה בעצם לגלות את הנשמה ונשמתה לנשמתה, רזין דרזין של התורה. אז אומר שאומר, והבקשה, גל עיני והביטה הנפלאות מתורתך נפלאות לשון רבים, ושיראה את שתי הדרגות הנפלאות שבתורה, רזין ורזין דרזין. ואז הוא מבאר, נשמתה היא בחינת נפש, רוח, נשמה. ונשמתה לנשמתה היא בחינת חיה יחידה. הוא אומר, ואולי יש לומר שהעניינים דפנימיות התורה שגילה רשב"י במשך כל ימי חייו, הם בחינת נשמתה דאורייתא, והעניינים שגילה ביום הסתלקותו הם בחינת נשמתה לנשמתה. אז בעצם הרב מחלק מה שהיה לרשב"י במשך כל ימי חייו, שזה גם הוא גילה את סודות התורה, אבל ביום הסתלקותו הוא גילה את הנשמתה דנשמתה. איפה שיש ביטול מוחלט. מה זה ביטול מוחלט? ביטול מוחלט זה כבר שהנשמה כביכול מתאחדת עם אלוקות, אבל עדיין איך הוא גילה את זה? נשמה עדיין בגוף, כן? הוא אמר, לא הנשמה שלו דיברה תורה, אלא הנשמה שלו כמו שהיא מלובשת בגוף, רק מה שכבר הגוף היה, מה שנקרא בדיוק, בהתפשטות ובהסתלקות של צדיק, שזיכך את עצמו כל ימי חייו, בעוד ביום הסתלקותו, שזה בכלל מה שנקרא, אני לא רואה את הקורה, אלא אני רואה את דבר השם המחיה את הקורה. זה כבר מעין עולם הבא. מעין עולם הבא. לעתיד לבוא, מה אנחנו נראה בגשמיות? אנחנו נראה בגשמיות את האלוקות שמחיה את הגשמיות. את דבר השם שמחיה. אז בעצם מה הבקשה פה? מה הבקשה פה? הבקשה היא שאנחנו, גל עיני והביטה הנפלאות מתורתך, שאנחנו נתחיל להסתכל על המציאות, כמו שרשב"י מסתכל על המציאות ביום הסתלקותו. איך הוא רואה את המציאות? כל כולה אלוקות. זה בעצם מה שפנימיות התורה מלמדת אותנו. איך לראות בתוך המציאות עצמה את האלוקות. זאת אומרת, לא לבטל את המציאות, לא לבטל את הנשמה בגוף, אלא וזה בעצם אחד הדברים שאנחנו לומדים בחסידות, וזה אחד הדברים שאנחנו לומדים איך להביא משיח. איך להביא משיח, אומר הרב, שמשיח זה מציאות שהיא כבר קיימת כאן עכשיו. אלא מה? יש לנו כוח דעת, שהוא כוח חוקר, כוח מחפש, והכוח הזה צריך להפעיל אותו בנקודה הזאת של להתחיל לחיות ולראות וללמוד על משיח. כי ברגע שהדבר הזה רחוק מאיתנו, וזה מה שעושה פנימיות התורה, פנימיות התורה מקרבת אלוקות לדעת שלנו, שאנחנו נראה את זה, ואז יהיה גל עיניי והביטה הנפלאות מתורתך, שהעיניים הגשמיות שלנו, במקום לראות סיטואציות אנושיות בלבד, מצבים, אתגרים וניסיונות גרדה, אנחנו נתחיל לראות את האלוקות שמאחורי כל זה. אנחנו נתחיל לראות
בעצם את ההזדמנות למפגש עם אלוקות, מאחורי כל הסיטואציות הגשמיות שנראות לעיניים הגשמיות שלנו, אבל בשביל זה אנחנו צריכים בעצם שיהיה לנו גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. אנחנו צריכים להתחבר לפנימיות התורה, שפנימיות התורה כל עניינה זה לגלות לנו את המציאות האלוקית. אוקיי? והנה ברשימות הצמח צדק לתהילים, אנחנו ממשיכים את הפסקה הבאה בעוד ג' ברשימות הצמח צדק לתהילים על הפסוק גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. מביא מאמר הזוהר הנ"ל שבתורה יש לבושה וגופה ונשמתה לנשמתה. הוא מבאר שהבקשה גל עיניי והביט הנפלאות הוא שיראה לא רק הלבוש לבד, אלא גם נשמתה. זה פירוש של מי? של צמח צדק לתהילים. אחר כך, מביא פירוש השלה, דהביט הנפלאות הוא כוונת המצוות. דרך אגב, אנחנו יודעים שלומדים חסידות, אז פתאום הכוונה שלנו של המצוות היא גם כן נחשפת, נכון? כי מה עושה החסידות? היא בעצם יורדת לתוך הלב שלנו, הלב הבשרי, ומכוונת אותו. שבמקום שאנחנו נרצה רק את החיצוניות שבמצוות, או את השכר שבמצוות, פתאום זה מכוון אותנו לרצות את האלוקות שבמצוות. זאת אומרת, לרצות, להבין שהמצווה זה מלשון צוותא וחיבור, זה מחבר אותנו לקדוש ברוך הוא, וממילא מה שאני רוצה זה להיות מחובר לאלוקות. אז מה אני רוצה עכשיו? לא את השכר, לא את הגן עדן, שזה כל זה בגדר שכר, אלא אני רוצה את הקדוש ברוך הוא רוצה רק אותך, כמו שאמר אדמו"ר הזקן, נכון? לא רוצה את הגן עדן שלך, לא רוצה את העולם הבא שלך, רוצה רק אותך. למה שתרצה רק אותו? כי כשאתה לומד את פנימיות התורה, אתה מבין שאלוקות זה הכל. לעומת זאת, גן עדן ועולם הבא, ואלף השביעי ותחיית המתים וכו' וכו', זה גילויים לעומת עצמותו ומהותו יתברך. אז מה אתה מתחיל לרצות? מה אתה מתחיל להבין? העיקר. בדיוק, אתה תופס את העצם, ולכן זה הופך להיות הכוונה שלך במצוות, לחפש את האלוקות שבדבר ולא את הדברים החיצוניים, וזה מה שפה ברמז אומר לנו שהוא מביא מהשלה, שהשלה אומר שזה הגל העיניים והביט הנפלאות מתורתך, נשמעת, זה הולך על כוונת המצוות. אולי אחרי שמביא פירוש השלה, ממשיך לבאר שנפלאות ופנימיות התורה, נשמת דאורייתא. וצריך להבין, לכאורה היה צריך תחילה לסיים ביאור הפירוש שנפלאות ונשמת דאורייתא, ולאחרי זה להביא עוד פירוש שנפלאות וכוונת המצוות. ומה שמביא פירוש זה באמצע הביאור, שנפלאות ונשמת דאורייתא, משמע שהפירוש שנפלאות וכוונת המצוות נוגע לביאור והבנת הפירוש דהביט הנפלאות ושיראה נשמת דאורייתא, נכון? לכאורה הוא לא מביא פה עוד דעה של השלה שהיא סותרת את העניין, אלא היא משלימה את העניין, כמו שדיברנו, שהנשמתה, שפנימיות התורה היא בעצם שייכת לכוונת המצוות. כי ברגע שאני מתחיל לראות את האלוקות שבדבר, אז הכוונה שלי הופכת להיות יותר מחודדת, מדויקת, מכווננת, כשמה כן היא כוונה. אוקיי? שאלות עד כאן. בעצם השלב לא סותר, הוא פשוט מוסיף עוד שלב מקדים. הצמח צדק, נכון, הצמח צדק מביא את השלה. אז הוא אומר, למה הוא מביא את השלה? הוא מביא את השלה לא בשביל להביא דעה סותרת כביכול, אלא מה שהוא מביא את השלה, זה בשביל לחזק את העמדה שלו. בדיוק, להביא עוד זווית שהיא לא זווית שונה, אלא זווית משלימה. בסדר? אז יש לנו נשמת דאורייתא וכוונת המצוות, שזה הולך על הרזין דאורייתא, שזה שייך בעצם לדבר אחד. נפלאות, זה הולך על כוונת המצוות, וגם על הרזין ונשמת דאורייתא. ד' יובן זה בהקדים מה שכתוב, גל עיניי גומר, שמבקש מהקדוש ברוך הוא שיפקח את עיניו. ולכאורה, כיוון שהסיבה לזה, שעל דרך הרגיל אין רואים את הנפלאות דתורה, הוא לא מצד החיסרון דכלים, אלא לפי שהנפלאות הם מכוסים ונעלמים. מה זה נפלאות? נפלאות זה נון פלא. נפלא זה נון פלא. זאת אומרת שיש פלא ויש נון פלא, שזה למעלה מפלא רגיל. הפלא בדרך כלל הוא דבר שמכוסה, נעלם ונסתר. אם זה לא היה מכוסה ונעלם ונסתר, זה לא היה. זה היה פלא, זה היה דבר שהוא רגיל, נכון? אז כל שכן, נון פלא, שזה בדרגה יותר נעלית מפלא סתם. אז יש לומר שהאלם דבחינה נשמת דאורייתא, ומפני שהיא מלובשת בהגוף דתורה, גליה דתורה, שמעלים על הנשמה. והאלם דבחינה נשמת על נשמת דאורייתא, הוא לא שהיא מלובשת באיזה דבר שהם מעלים עליה,
אלא שמצד עצמה היא בהלם, הלם שלמעלה מגילוי. אז אומר, אבל לבקש שהקדוש ברוך הוא יגלה את הנפלאות בתורה. ומהי הבקשה גל עיניי, שהקדוש ברוך הוא יפקח את עיניו. אם הנפלאות הן מכוסות בתוך התורה, אז מה תגיד? תגלה לי את הנפלאות. למה? אתה תגלה את הנפלאות. כי מה זה יעזור שיפתח את העיניים שלי? אם יפתח את העיניים שלי, עדיין הנפלאות הן בגדר של אלה, מצד עצמם. אז תגיד, גלה את הנפלאות. מה אתה מבקש לפתוח לי את העיניים? עוד פעם. יפה. הבקשה היא גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך, מצוין. אבל הנפלאות, איפה הם מלובשים? בתוך התורה. וזה העניין של דבר שהוא בהלם והסתר. אם עכשיו, הדבר הוא כזה נעלה מגילוי, מה זה יעזור לפתוח לי את העיניים? צריך לגלות את הדבר שהוא בהלם והסתר מצד עצמו. כי העיניים שלי, לכאורה, הן מוגבלות. וכל שכן, אני לא יכול לתפוס דבר שהוא פלא. אז אם תפתח לי את העיניים, איך אני אראה דבר שהוא פלא? הפוך, תיקח את הפלא ותגלה אותו, אז אני אוכל לתפוס. מה אתה מבקש? מה אתה מבקש שתפתח את העיניים שלי? תגלה את הפלא. אם הוא נשאר בגדר של פלא, זה לא יעזור שהעיניים שלי ייפתחו כביכול. זה לא מצד חיסרון הכלי, זה מצד ההיעלם, שקורה בעצמו. אבל באותו עיקרון, באופן הגיוני, כן? אם אתה אומר, תפתח לי את העיניים, ובמקום להגיד לי, תגלה את הפלא, אז יש לנו פה אתגר. זה מה שהוא אומר, זה לא דבר שמעלים. זה לא שיש דבר שמעלים עליה. ורק תסיר את הכיסוי. הדבר עצמו הוא בהלם. לכן, בשביל לגלות אותו, אני לא צריך ללכת לכלים ולחדד אותם, ולשים משקפיים. לכאורה, אני צריך להסיר את הכיסוי מהדבר שהוא בעצמו, בהלם. זאת השאלה עם המשיח. אם אתה אומר שהמשיח כבר פה, אז אולי כן יעזור לי לפתוח את העיניים. הרי דיברנו שהעניין של משיח ותורתו של משיח, שהיא פנימיות התורה, זה דבר אחד, אז ממילא אנחנו כן מבינים שהבקשה היא גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. השאלה שהרב מציג לנו זה למה? למה אני צריך שקדוש ברוך הוא יגלה את העיניים שלי ולא יגלה את הדבר שהוא בהלם מצד עצמו? אוקיי, בסדר? בנקודת, ברור? ברור. חביבי, זה לא... ונקודת הביאור בזה, על פי מה דהית במדרש. שימו לב לזה, זה עכשיו מסביר גם לא רק את מה שאנחנו הולכים, זה מסביר בכלל את כל העניין של מתן תורה, כל החידוש של מתן תורה. בשביל זה צריך לעשות אולי הקדמה. מה החידוש של מתן תורה? מאחר שכבר התורה הייתה ידועה, מאחר שכבר אבותינו למדו תורה, מאחר שהאדם הראשון למד תורה, מאחר שנוח למד תורה, מתושלח למד תורה גם לפני נוח, מתושלח למד תורה, וחנוך למד תורה, נכון? ואברהם למד תורה, ויצחק למד תורה, ויעקב למד תורה, אצל שם ועבר, כמובן, שהוא הבנים של נוח. אז מה החידוש של מתן תורה? מתן תורה פתאום נגלתה לנו התורה, פתאום מה החידוש? התורה הייתה ידועה כבר קודם, אז מה החידוש במתן תורה? נכון? אם התורה ידועה, אז עכשיו אתה נתת לנו משהו כבר היה ידוע, כל הפירוטכניקה הזאת, כל הלפידים והאש והתמרות עשן, בשביל משהו שכבר היה ידוע אלפי שנים כבר קודם לכן, לכאורה. נכון? אז על זה יש משל. איתה במדרש, משל למלך שגזר ואמר, בני רומי לא ירדו לסוריה, ובני סוריה לא יעלו לרומי. כך שברא הקדוש ברוך הוא את העולם, גזר ואמר, השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם. כשביקש ליתן לתורה, ביטל הגזרה ואמר, התחתונים יעלו לעליונים, והעליונים ירדו לתחתונים, ואני המתחיל. שנאמר, וירד הוויה על הר סיני. וכתיב, ואל משה אמר, עלה אל הוויה. זאת אומרת, היה מלך אחד שאמר, חבר'ה, אני עכשיו מחליט, יש לי שתי מדינות, אחד קוראים לה רומי, אחד קוראים לה סורי. בני רומי לא ירדו לסוריה, ובני סוריה לא יעלו לרומי. יש גזרה מלפניים. טוב, יום אחד החליט שהוא מבטל את הגזרה, ואמר, מעתה אני מבטל את הגזרה, בני רומי ירדו לסוריה, ובני סוריה יעלו לרומי. ככה במתן תורה, הייתה גזרה. העליונים לא ירדו לתחתונים, והתחתונים לא יעלו לעליונים. רומי זה מלשון? רוממות. סוריה מלשון? סור, זה תחתון.
אז רומי זה העליונים, סוריה זה התחתונים, ועכשיו בני סוריה ירדו לרומי, זה כמו שכתוב בהר סיני, וירד הוויה על הר סיני. אני מתחיל, בני רומי ירדו לסוריה, ומשה עלה אל ההר, בני סוריה יעלו לרומי. משה הוא מייצג את התחתון, בעצם מייצג את האנושות, את הגשמיות. הוא עולה גם כן להר סיני, בעצם נקודת המפגש היא לא בקרקע, נקודת המפגש היא בהר סיני. זה לא בתחתונים לגמרי, אלא גם התחתון צריך להתעלות בשביל לקבל את החוויה האלוקית. כמובן שהעליון יורד למטה, אבל גם התחתון צריך להתעלות. זה אחת השאלות, למה קיבלו את התורה על הר סיני? בגלל שהוא היה, מבין כל הערים, מה הוא היה? אחיין ותן. אבל אומר לנו הרב, אם ככה, שיתנו לנו את התורה בעמק, שזה מקום נמוך. למה נותנים על הר סיני? כי יהודי חייב להיות קצת שיהיה לו תוקף של הר. אם הוא יהיה כזה נמוך, כזה שפל, כמו עמק, אז מה שנקרא, יכולים לעשות ממנו צחוק. לא יהיה לו את התוקף של ההר, יום אחד הוא יהיה ככה, יום אחד הוא יהיה אחרת, תהיה לו תנועה, לא תהיה לו תנועה של תוקף, של חוזק. כמו ההלכה הראשונה בשולחן ערוך, אל יבוש מפני המלעיגים. אז אם הוא יהיה כל כך נמוך, כן, אז יכול להיות שהוא לא יהיה בתנועה הנכונה, לא יהיה לו את התוקף של ההר, יכול להיות שגם כן, לא יהיה לו את המסירות נפש הנדרשת, הקשיים קצת יעלימו ויסתירו, אז ממילא הוא לא יוכל לקיים באמת את התורה בצורה הנדרשת. אז בשביל לקבל את התורה חייב להיות בתוקף של הר. אוקיי? אז אומר, הוא מבואר במקום אחר, דעתם שאומר, התחתונים יעלו לעליונים, לפני והעליונים ירדו לתחתונים, אף שירידת העליונים למטה הייתה קודם. אני המתחיל הוא, כי תכלית הכוונה דמתן תורה הוא שהתחתונים יעלו לעליונים, שיהיו כלי לגילוי אלוקות. יתרה מזה שגם המשכת הגילוי בהם תהיה מצד עניינם ועל ידי עבודתם. זאת אומרת, יש לנו פה שאלה, איך כתוב, ואני המתחיל וירד הוויה על הר סיני, נכון? אז מה אומר? התחתונים יעלו לעליונים, איפה זה נאמר? התחתון לא, זה במדרש. כך שביטל הקדוש, ביקש ליתן התורה, ביטל הגזר, אמר, התחתונים יעלו לעליונים, והעליונים ירדו לתחתונים, ואני המתחיל. זאת אומרת, מה אומר שם במדרש? תראו איזה דיוק במדרש. אומר, התחתונים יעלו לעליונים בהתחלה. לא העליונים ירדו לתחתונים, והתחתונים יעלו לעליונים, כמו שאמרנו מקודם, אלא מה אומר המדרש? קודם, התחתונים יעלו לעליונים, כי באיזה בעצם התכלית? שהתחתונים יהיו כלים לגילוי של האלוקות. זאת אומרת שגם המשכה של הגילוי אלוקות תהיה מצד עבודת התחתון. ודאי שהקדוש ברוך הוא יכול להתגלות, ולהתחיל ולרדת ולהתגלות איפה שהוא רוצה, נכון? אבל הוא רוצה שזה יהיה באופן של עבודה, בדיוק. שהתחתון יעשה מעצמו כלי לגילוי, ויתעלה על ידי כך. כמו שכתוב, אומר אדמו"ר הזקן בתניא, שעל ידי מעשינו ועבודתנו בזמן הגלות, מקבלים את הגילוי של הגאולה, מעשינו ועבודתנו, שזה עניין של עבודת התחתון, הכוונה הזיכוך שלו, הבירור שלו, מעשין על הצדקה, שזה עבודה קשה לפעמים, זה לא דבר קל, מעשין על הצדקה, מי הם המעשין על הצדקה? אלו שהולכים לאסוף צדקה מאנשים, זה לא תמיד נעים לאסוף צדקה מאנשים, אם אתה חוטף שפכטלים על ימין ועל שמאל, זה בכלל לא בשבילך, ואומרים לך, מה באת פה, מה? כמו איזה שכן שבא לאסוף ועד בית, שעוד בא, לא רוצה לראות אותו, מה באת פה? אל תיקח עד 15 שקל לחשמל של החדר מדרגות, אני לא משתמש בחדר מדרגות שלך, מה אתה רוצה? כן. אוקיי? אז אומר שהגילוי, ואז הוא אומר ככה. על דרך זהו במתן תורה דפנימיות התורה שבל"ג בעומר. שימו לנו, אנחנו מקישים משבועות, שזה גילוי של התורה הכללית, לל"ג בעומר. אומר, במתן תורה דפנימיות התורה בל"ג בעומר, שהכוונה בביטול הגזרה והמחיצה בין עליונים ותחתונים בנוגע לפנימיות התורה היא, שהגילוי דפנימיות התורה שנמשך לאדם, יהיה גם מצד האדם. זאת אומרת שהדרגה התחתונה לא תתבטל, למרות שמתגלית פה הפנימיות, שזה האלוקות, כן? סוף כל סוף, שזה יבוא מצד העבודה והכלים של האדם, ולכן מה אומר? גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך, זאת אומרת, אני לא רק מגלה את הדבר שהוא נעלם בעצם, נסתר בעצם, שזה הנפלאות,
אלא אני רוצה גם כן, אומר הפסוק, שהאדם התחתון יהיה כלי לגילוי, שזה אכן כתוב גל עיניי, וזה בעצם עונה על השאלה ששאלנו, מדוע נאמר גל עיניי ולא תגלה את הנפלאות? כי אם הנפלאות הם דבר שהוא סתום ונעלם בעצם, זה לא יעזור שהוא יפתח לי את העיניים. אלא מה? למדנו שבמתן תורה הקדוש ברוך הוא רוצה שהתחתונים יעלו לעליונים. אז ממילא, נכון, אז ממילא זה תלוי בעבודת האדם, לכן צריך שהאדם הוא כבר יהיה כלי לגילוי הזה של הנפלאות. אבל גל עיניי זה לא הוא פותח את העיניים, הוא מבקש לקדוש ברוך הוא שיפתח לו. נכון. אז איזה עבודה יש פה בעצם? זה שהקדוש ברוך הוא יפתח את העיניים של האדם. על ידי מה? על ידי שהאדם עושה הכנה לדבר הזה. זה בעצם הבקשה. בעצם שיש בקשה זה סוג של תנועה, כן? לפנות למישהו, שעה. שהקדוש ברוך הוא שעה, לא שעה למנחתו של קין, שעה, כתוב זה פנייה, הוא לא פנה. אדם מבקש, הוא פונה, בעצם כל התנועה שלו, התנועה, כמו שכתוב במהר"ל, מהר"ל מפראג מביא את זה בביאורים לפרקי אבות, שאדם יש לו תנועה מסוימת אל הדבר, הוא כבר בחיבור אליו. שאדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, בעצם החיבור הזה, ההתקשרות הזאת, זה כבר תנועה של מלמטה למעלה, תנועה של התקשרות, תנועה של לצאת מהמציאות. עצם זה שאדם הוא פונה, הוא בתנועה, בתזוזה, בהתנועעות, כמו שמביא המהר"ל, אז זה בעצם כבר גורם לחיבור. מאוד מעניין לראות את זה שם במהר"ל. השגחה פרטית, יש לי את זה היום על השולחן, ראיתי את זה. ועל פי זה יש לבאר מה שכתוב במיימר. את הפירוש גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, ושראיית הנפלאות דתורה נשמתה דאורייתא ונשמתה לנשמתה, תהיה מתורתך, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. מה זה תורתך? אומר, זה תורת הנגלה. זאת אומרת, אומר, דלכאורה העיקר הוא שיראה הנפלאות דתורה. ומה היתרון בזה שיראה אותם על ידי העניינים שבגל ידי תורה? יש לומר, הביאור בזה, דכל העניינים שבעולם ושבאדם, התחלתם הוא בתורה. מה השאלה קודם כל? זאת אומרת, יש לראות את הנפלאות, בתור נפלאות עצמם. תן לי איזה סוג של תורה, שמה שקרה, שזה יפוצץ את המוח. אבל התוכן של התורה הוא תוכן מאוד עמוק, שאין לו כל כך קשר לנגלה. אבל פתאום שאתה לוקח את הנגלה, פתאום אתה פותח אותו, כמו שאתה אומר, גל עיניי והביט הנפלא מתורתך, עד הגל הזה, פתאום אתה רואה איך שפסוק פשוט, הוא טומן בחובו את הפנימיות העמוקה ביותר, זה כבר לוקח את זה למקום אחר. שהתחתון הוא פתאום נהיה כלי לגילוי העליון ביותר. כמו שהעיניים נעשות כלים לנפלאותיך. אז גם שהנגלה, פתאום הנגלה הוא נהיה מקור לפנימיות, שאתה רואה את זה בגילוי, זה כבר אומר שגוף והלבוש דתורה עצמו, מגלה את הנשמה והנשמה לנשמה דתורה. על ידי זה נעשה, על דרך זה גם באדם העוסק בתורה, דזה שרואה את הנפלאות דתורה, הוא גם מצד עניינו האדם. אוקיי? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רוצה שהדברים הנעלים ביותר יתגלו בעניינים הפרטיים שלנו, בעניינים התחתונים, ולכן הבקשה היא שגל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, איזה תורה? של הנגלה, בדיוק. כמו בזירות של הרגל, שומע. נכון, לוקחים איזשהו פסוק פשוט, לוקחים איזשהו סוג של, מה שנקרא, אפילו סיפור בתורה, סתם לצורך העניין לדוגמה, כן, שיעקב אבינו יוצא מבאר שבע לחרן, הוא מסדר אבנים סביב למרשותיו, אוקיי? ומהסיפור הזה אנחנו למדים הוראה נפלאה במה? בחיי היום יום שלנו. וזה בעצם הנקודה. אז שם הרש"י מביא למה הוא מסדר אבנים סביב למרשותיו, הגנה מפני חיות רעות. אז אם ככה, הגנה מפני חיות רעות, למה הוא לא מסדר אבנים סביב כל הגוף? אז תגיד שהוא צדיק והוא בוטח בהשם. אז אם הוא בוטח בהשם, אז למה הוא מסדר אבנים סביב לראש? שלא יסדר אבנים בכלל. אז תגיד שהוא עושה השתדלות. בסדר, אז תעשה השתדלות על הכל. אז הרב מביא על זה את הפסוק, יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. יגיע כפיך ולא יגיע ראשך. יעקב אבינו יודע שהוא יוצא מבאר שבע, מקום של תורה של קדושה, יוצא ממקום של בית או עלה של תורה של שם ועבר, ויוצא לחרן להתעסק עם לבן. אז הוא מסדר אבנים למרשותיו. מה זה האבנים הללו? אבנים זה
אבנים זה הדומם, אבנים זה הדומם, הביטול. שהראש שלו, קודם כל, יהיה מוגן. איפה הראש שלו יהיה? הראש שלו יהיה בבאר שבע, הראש שלו יהיה בתורה. הראש שלו, שיהיה לו ביטול כזה, שאף על גב שהוא עבד כל היום. עבד קשה אצל לבן, אבל סוף כל סוף בלילה לא ישן. כי הוא המשיך ללמוד תורה. ובשביל זה צריך ביטול, וביטול מאוד מאוד נעלה. ולכן הוא שם אבנים סביב למראשותיו להגנה מפני חיות רעות. מה זה הגנה מפני חיות רעות? מפני כל הצרות שיכולות לבוא על האדם, וכל הניסיונות בבית של לבן. אז כמו שאדם עכשיו הוא יוצא להתעסק בחיי היום שלו, לוקח אישה ועוסק בפרנסה. בדיוק, אז מה הוא צריך שיהיה לו? אם המציאות היא נכנסת יותר מדי לראש, אם זה תופס אותו, והראש שלו יורד יותר מדי לתוך התחתונים. הראש תמיד צריך להישאר מחובר למדרגות נעלות יותר, שיהיה לו איזשהו חיבור לתורה, חיבור לקדושה ולאלוקות, שזה מה שיהיה בראש שלו, ולכן הוא לא נופל ויורד יותר מדי למטה. אבל מאיפה אנחנו לומדים את ההוראה הזאת בעניינים שלנו הפרטיים? מתוך הניגלה שבתורה. הניגלה שלה בתורה מגלה לנו את הסוד, מגלה לנו את הפלא, עד לעניינים הכי תחתונים שלנו, של מה? של להתעסק בעניינים הגשמיים. לתת לנו הוראה בענייני החול, כביכול. למה מאמרים, זה לא כל כך, אפשר להגיד שזה גם זה נגלה, במאמרים? זה דח, אתה מדבר שם ממש עמוק. אז באמת, קודם כל, המאמרים, הם גם כן מתחילים עם איזושהי שאלה בניגלה, כמו שהאדמו"ר הזה כן מתחיל. כל מיני שאלות ככה בניגלה, ואז הוא מסביר משהו מאוד מאוד עמוק. בשביל להסביר משהו, כן, על שאלה מסוימת בניגלה, כן? אז הוא שואל, מה הקשר בין נזיר שמגדל פרע את שערות ראשו, כן? למה נזיר צריך לגדל את השערות שלו? מה הקשר? אז הוא הולך להסבר מה זה קדוש. מה שאנחנו אומרים קדוש, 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 המלאכים אומרים. איך זה קשור לעניין של שערות. ומתוך זה אתה מבין למה נזיר מגדל את שערות ראשו. אתה רואה ששערה יש לה קשר למוח, אבל היא עצמה אין בה חיות. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא כזה, קדוש ומובדל, מה שהוא ממשיך חיות לעולמות, זה כמו בחינה של שערות, שזה המשכה מהקדוש ברוך הוא, אבל מאוד מאוד מצומצמת, כמו השערות שמקבלות מהמוח, אבל אין שם שום הרגש, עד שחותכים את השערות לא מרגישים כלום. ככה העולם לא תופס מקום אצל הקדוש ברוך הוא, כמו שהשערה אין לה הרגש במוח שבראש. אוקיי? אז לכן קדוש יהיה גדל פרע שיער ראשו. הנזיר הוא מגדל את השיער ראשו ונקרא קדוש. למה? כי יש פה איזה רמז לבחינת השערות שהקדוש ברוך הוא ממשיך חיות לעולמות, חיות מאוד מצומצמת לעומת הקדוש ברוך הוא בעצמו. איפה אתה לומד את זה? פסוק. אוקיי? בואו נראה. והנה, שני עניינים הנ"ל שבביטול הגזרה, אנחנו באות A. שני עניינים הנ"ל שבביטול הגזרה והמחיצה בין עליונים לתחתונים, שנתחדשו במתן תורה, הם בכללות יותר תורה ומצוות. מסביר. לעניין ירידת העליונים למטה שנתחדש במתן תורה, הוא בעיקר בתורה. ועניין עליית התחתונים למעלה שנתחדש במתן תורה, הוא בעיקר במצוות. אוקיי? זאת אומרת, זה שהתורה ירדה למטה, כן? זה החידוש של מתן תורה בקשר לאלוקות שירדה ונתגלתה בתחתונים. אבל שהתחתונים עלו למעלה, זה דווקא יותר על ידי קיום המצוות. אז עכשיו הוא יסביר, בעניין הוא מהחילוקים בין תורה למצוות הוא דתורה היא דבר השם, חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, אלא שירדה למטה ונתלבשה בשכל אנושי, בכדי שהאדם יוכל להבינה ולהשיגה. והמצוות שהם ציוויים לאדם, הכוונה והמבוקש בהם הוא לא הציווי עצמו, אלא קיום הציווי שהאדם מקיים. מה החילוק? הקדוש ברוך הוא היה יכול לצוות אותנו לחטוב עצים ולשאוב מים, אבל הוא עשה איתנו חסד שלא היה לנו כזה משעמם כל היום, הוא נתן לנו כל מיני ציוויים שונים ומשונים בחיי היום יום שלנו, כמו לשאת אישה, פרו ורבו, בעניינים של ברכות, אכילה, שתייה, זריעה, סידורא דפתנא קט, כן? כל העניינים הללו בעצם שהם עניינים להתעסקות היומיומית של האדם. אבל אז אם ככה, זה שהוא נתן לנו כל מיני ציוויים כאלה ואחרים, הדיוק בהם זה לא הציווי עצמו, אלא קיום הציווי שהאדם מקיים. זה מה שמשנה. משנה שהקדוש ברוך הוא ציווה משהו, וזה שהאדם מקיים את הציווי הזה, זה כבר בעצם החידוש הגדול. ולא משנה מה זה.
לא משנה אם זה דבר קטן או דבר גדול. כשאתה מקיים ציווי, לא משנה מה, זה קיום ציווי שאדם מקיים, וזה נעשה חידוש של מתן תורה. וזהו שהעניין בירידת העליונים למטה הוא בעיקר בתורה. התורה שהיא חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, מקומה למעלה. וזה שהתורה ניתנה למטה, ונתלבשה בשכל אנושי ובדברים גשמיים, הוא עניין ירידת העליונים לתחתונים. מה שאין כן בנתינת המצוות למטה, אין מודגש כל כך העניין בירידת העליונים למטה. שאדרבה, עניינם של המצוות ציוויים הוא שאדם יקיים אותם. יפה. בעניין התחתונים יעלו לעליונים, ובעיקר במצוות. זה בתורה, כיוון שגם לאחר שירדה למטה היא דבר השם, ולכן גם בלימוד ועסק התורה דאדם נמשך בעיקר ההרגש מלמעלה. שהתורה היא חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, נמשכת ומתלבשת בשכלו של האדם, ולא הבירור והזיכוך דשכל האדם. נכון שהתורה עדיין עם כל זה שהיא ירדה למטה, סוף כל סוף היא נשארה תורתו של הקדוש ברוך הוא. נכון שהאדם שהוא לומד את התורה, אז השכל שלו מזדכך ומתברר, בסדר. אבל עדיין, מה שעדיין ניכר, זה התורה של הקדוש ברוך הוא, חוכמתו של השם, שהיא מתלבשת בשכל של האדם, ולא הבירור והזיכוך, זה לא החידוש. וזה שהתחתונים יעלו לעליונים, מודגש בעיקר במצוות, וכיוון שעניין המצוות ציוויים הוא שהאדם יקיים את המצוות, כנזכר לעיל. הכוונה בזה, לא ניתנו המצוות, אלא בשביל, כמו שאומרים חז"ל, לצרף בהם את הבריות, לצרף מלשון. איך? צירוף זה מלשון זיכוך. שהאדם המקיים את המצוות, הוא מקיים את המצוות, הוא מזדכך. ועל ידי זה הוא מעלה את הכוחות ואת העברים של האדם שמקיים את המצווה. וגם את הדברים בעולם שבהם מקיימים את המצווה. פתאום הוא לוקח פרה, עושה מן התפילין. פתאום הוא נדרש לתת מהכסף שלו. נכון? פתאום הוא נדרש לשלוט בעצה שלו ולא לעשות דברים שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו, או לעשות דברים שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו. זה גורם לאיזשהו סוג של בירור וזיכוך, גם בנפש האדם וגם בדברים הגשמיים שבהם הוא משתמש, הוא מעלה אותם לקדושה. אז אם אנחנו נדייק, החידוש הוא שהתורה של הקדוש ברוך הוא ירדה מלמעלה למטה, ומתלבשת בשכל האדם, אבל לא הבירור של השכל האדם, אלא זה שהתורה בכלל מסוגלת להתלבש, חוכמתו של הקדוש ברוך הוא מתלבשת בחוכמת ובשכל של בני אדם. למה? כי הקדוש ברוך הוא דיבר בלשון בני אדם, הוא מדבר בשפה בלשון שהיא מובנת לנו. אבל זה רק משל, בתוך זה מה נמשל? נמשל חוכמתו של הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז השכל לא כל כך מתברר, זה לא מה שנקרא, השכל כמובן שמתברר, אבל זה לא מה שנקרא. החוכמה היא מתלבשת בשכל האדם, זה החידוש. אבל במצוות החידוש הוא שהדברים הגשמיים שבהם משתמשים, והנפש של האדם מתבררים. אוקיי? ועל פי מה שנתבהר לי סעיף ד', שעיקר הכוונה בביטול הגזרה דמתן תורה הוא שהתחתונים יעלו למעלה. וכמו כן הוא בנוגע לביטול הגזרה והמחיצה, בנוגע לפנימיות התורה. שימו לב לזה, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך. שהעיקר הוא העלייה מלמטה למעלה. צריך לומר, דבהביט הנפלאות מתורתך, נכלל גם עניין המצוות, כמו שהם מצד נשמתא דאורייתא. ולכן מביא הצמח צדק פירוש השלה, דנפלאות מתורתך עם כוונת המצוות. והעניין הוא בכדי שקיום מצוות יהיה כדבעי, או על ידי לימוד התורה, דתלמוד מביא לידי מעשה. נכון? אנחנו יודעים שכמו שדיברנו על זה מקודם, שלומדים את פנימיות התורה, אז גם כן מסוגלים לקיים את המצווה מתוך כוונה, מתוך רגש, מתוך התכווננות, שזה לא יהיה באופן כזה שאדם, הוא רוצה מה שנקרא את החיצוניות שבדבר, את השכר, או את הגילוי שיהיה לו, אלא את החיבור עם הקדוש ברוך הוא בעצמו. כן, מה השאלה? בואו נסתכל קצת במצגת. אז אם ככה, למה דוד המלך מבקש לראות את הנפלאות מתורתך, מתוך הנגלה בעצם מהלבוש? למה לא לראות את הנפלאות עצמם, כמו שזה בעולמות העליונים? אז אומר, התכלית בעצם לא לברוח מתוך הפשט וההלכה בשביל לרחב ברוחניות, בעצם הבקשה היא שהפנימיות תאיר ותתגלה דווקא מתוך הלימוד הפשוט והמעשה. זאת אומרת, כמו שאנחנו יודעים בחסידות, בסופו של דבר, איפה הדברים הנעלים ביותר מתגלים? בתוך חיי היום-יום. נכון? בפרנסה שלנו, בזוגיות, וזה בעצם מה שספר התניא
וזה בעצם מה שהרבי כל הזמן מציע לנו, איך בעצם לנהוג בחיי היום-יום שלנו. עצות והוראות בחיי היום-יום. חיי היום-יום זה עניינים הגשמיים, בסוף הנפלאות איפה מתגלה? איך לנהוג. נכון שזה קשור לתורה מצוות, כי הכל קשור לתורה מצוות, אבל זה לא עכשיו איך לקיים תפילין, איך להניח תפילין. אלא זה הכוונה, זה הפנימיות שבדבר, זה דרך, הנהגה ודרך בעבודת השם. אוקיי? זה הדירה בתחתונים? בדיוק. שם בעצם מתקיימת הדירה בתחתונים. מתקיימת הדירה בתחתונים, בדברים היומיומיים, בדברי הרשות אפילו שאנחנו עושים. שם זה כבר נכנס ויורד מטה-מטה. ולכן כל העניין של פנימיות התורה, כל העניין של השגות הגבוהות, זה חייב להתגלה בתוך הגדרים של העולם התחתון. אז אם ככה, מתן תורה, לפני מתן תורה, מה היה לנו? היה לנו נתק. שמיים, שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם. הייתה לנו גזרה. עליונים ותחתונים. אחר כך הקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה, שימו לב לזה, והנה יש לנו ערוץ פתוח בין עליונים לבין תחתונים. אוקיי? וזה נותן לנו גם כן תנועות בעבודות השם. קיום המצוות, בקיום המצוות, הכיוון זה מלמעלה, זה קצת הפוך פה. הקיום של המצוות זה מלמטה למעלה. פה יש לנו פעולה פיזית עצמה, הנחת תפילין, מטבע לצדקה, ובירור וזיכוך המטה. הכותרות צריכות להיות הפוך. הקיום של המצוות צריך להיות פה. זה בעצם גורם לזה שהתחתונים יעלו, מלמטה למעלה. זה גורם לבירור וזיכוך. בתורה זה מלמעלה למטה. יש התגלות אלוקית לשכל האנושי. התורה נשלמת, נשארת שלמה וקדושה, גם שמתלבש בשכל של האדם. יש פה המשכה של אור בלי שינוי של החומר. אוקיי? עכשיו אנחנו נראה מה זה העניין הזה של הגל הזה. למה בעצם יעקב ולבן הקימו גל של לבנים? בואו נראה בעוד ו'. והנה, כמו שבלימוד התורה, אפילו בניגלה דתורה, ומכל שכן פנימיות התורה, יש ריבוי מדרגות עד אין קץ, כמו כן ובקיום המצוות. אפילו במעשה המצוות, ומכל שכן בכוונת המצוות, שיש בזה ריבוי מדרגות. ועל פי זה יובן מה שידוע, שממעשה המצוות נעשים לבושים לנשמה, בגן עדן התחתון, ומכוונת המצוות נעשים לבושים בגן עדן העליון. זה לכאורה, הרי גם בגן עדן התחתון עצמו, וכן גם בגן עדן העליון עצמו, יש ריבוי מדרגות. איך אפשר שבכל המדרגות יהיו אותם הלבושים? אז הוא אומר שבמעשה המצוות וגם בכוונת המצוות יש ריבוי מדרגות. יש בעולמות העליונים אין ספור מדרגות. לכן כל הזמן יש עלייה. ילכו מחיל אל חיל, זה בעצם אומר שהנשמות גם בעולמות העליונים תמיד מתעלים ממדרגה למדרגה. איך אפשר, הרי אנחנו באים עם המצוות שלנו, אנחנו עולים למעלה, איך אפשר לעלות מדרגות? בדיוק, בכוונות ובמצוות עצמם יש גם כן מדרגות, שזה כבר מכוון כנגד המדרגות בעולמות העליונים. והנה, הגם שכוונת המצווה היא נשמת המצווה, ששייכת בכלל לנשמת הדאורייתא מכל מקום. כמה וכמה עניינים דכוונת המצוות, הוא גם בניגלה דתורה. אין בנוגע לכוונה הכללית דמצוות, שבכל המצוות בשווה. מה הכוונה הכללית? שאני עכשיו בא לקיים את רצון השם. הכוונה ורצון האדם לקיים את רצון השם הוא באופן נעלה יותר. סליחה, זאת אומרת, הכוונה הזו היא גם על פי ניגלה דתורה, אלא שעל ידי פנימיות התורה, הכוונה והרצון דאדם לקיים את רצון השם הוא באופן נעלה יותר. למה? למה שלומדים את פנימיות התורה, אז הרצון לקיים את רצון השם הוא יותר נעלה? שימו לב, בהערה 39, הוא אומר, כמו שאין אדם עושה דבר בשביל חברו למלות רצונו, אלא אם כן אוהבו או ירא ממנו, כך אי אפשר לעשות לשמו יתברך באמת למלות רצונו לבד, בלי זיכרון והתעוררות אהבתו ויראתו. והדרך לבוא לאהבתו ויראתו היא לימוד פנימיות התורה. כאשר מתחברים למושא האהבה, שזה הקדוש ברוך הוא, על ידי לימוד פנימיות התורה, אז מילה, יש לקיים את הרצון, ויש לקיים את הרצון. יש לקיים את הרצון כמו עבד, יש לקיים, דווקא בהפקר הנחלה, ויש לקיים את הרצון כמו בן שאוהב את אביו, כמו אח ואחות, כמו ראיה, כמו בעצם קיום רצון שמגיע ממקום פנימי יותר, בשמחה ובאהבה, זה על ידי לימוד פנימיות התורה. זאת אומרת, אם מישהו יגיד לך עכשיו, שלא לומד חסידות, תשאל אותו למה אתה מקיים את רצון השם, הוא לא יגיד לך בשביל העולם הבא, הוא יגיד לך בשביל
למה אתה מקיים תורה מצוות? בדרך כלל מה תשמע? גן עדן, שכר וזה, בסדר. עכשיו פתאום הוא יפתיע אותך, יגיד לך, זה מה שהשם רוצה. תגיד לו, מה, אתה לומד חסידות? הוא אומר, לא. למה? כי זה כוונה בניגלה. רק מה, אז תגיד, אוקיי, אז מה אני עושה פה? בשביל מה אני לומד ניגלה? בשביל מה אני לומד פנימיות התורה? הוא כבר יודע את זה מעצמו. אלא אנחנו לומדים בפנימיות התורה בשביל לקיים את רצון השם באהבה, בשמחה, בזריזות, בנפש חפצה, אז בדרך כלל האדם יעשה דברים כאלה בשביל עצמו. אבל אם הוא לומד פנימיות התורה, פתאום הוא עושה את הדברים. לשמח את השם. לשמח את השם, בגלל שהוא מבין מה זה להידבק בקדוש ברוך הוא, הוא מבין מה זה לעשות את רצונו באופן פנימי ועמוק יותר, וממילא הוא עושה את זה גם בזריזות ובשמחה. אוקיי? אז הוא אומר, וגם הכוונות הפרטיות של כל מצווה בפרט, הרי הטעם והכוונות בכמה וכמה מצוות נתפרש גם בניגלה דתורה, גם על פי דרך הפשט. ועד שהטעם בכמה וכמה מצוות מפורש בקרא. ומכל שכן על פי דרך הרמז והדרוש, אלא שהטעם והכוונה דה מצוות שעל פי דרך הסוד, הוא נעלה הרבה יותר. ועל ידי זה מתווסף עומק גם בהטעם שעל פי ניגלה. יש לומר, דכמו שבנוגע לראיית הנפלאות דתורה. הבקשה, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, היא שראיית הנפלאות דתורה תהיה מתורתך, מעניינים אלו שבגליה דתורה, מהגוף דתורה וגם מהלבוש דתורה. על דרך זה בנוגע לכוונת המצוות, שהנפלאות דכוונת המצוות, כמו שאומר לנו אשלה, כוונות האריז עלו למעלה יותר, צריכים לראותם מתוך הכוונות שעל דרך הפשט. ויתרה מזה, מתוך הכוונות על דרך הפשט, המובנים לבין 5 למקרא, שמדוגמת לבוש דאורייתא, סיפורים דתורה שגם תינוקות לומדים אותם. זה בדיוק תורת החסידות. אספר לך איזה סיפור עם האבנים, פתאום האבנים האלה זה נהיה עבודת השם. פתאום המעשה הזה של יעקב אבינו, זה הופך להיות, הדרך הפשט, אפילו דברים שתינוקות מבינים, זה הופך להיות לא עכשיו כל מיני פרצופים, רק ספירות, עניינים כאלה נעלים. זה הופך להיות מה שנקרא כוונות הכי נעלות. כי התכלית היא שהגבוה יורד, מטה. וסופם בתחילתה, בדיוק. אוקיי? אנחנו עומדים לסיים. אנחנו הולכים להביא פה כמה ביאורים מאוד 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 חזקים, הרב הולך להביא לנו, אז stay tuned, כמו שאומרים. טוב, אריאל? אוקיי. זין, ולהוסיף, בכוונת המצוות נוגע עניין זה, שעניינים הכי נעלים, ידעו מעניינים אלה כמו שהם בפשטות עוד יותר מאשר בתורה. כיתרון בזה שידיעת הנפלאות היא מהעניינים שבפשטות, הוא שעל ידי זה תהיה ידיעת הנפלאות לאדם גם מצד עניינו. וכיוון שעניין המצוות הוא לצרף בין את הבריות, לפעול בירור וזיכוך באדם המקיים את המצווה. נכון, כמו שראינו מקודם, בעיקר הבירור והזיכוך הוא על ידי כוונת המצוות. לכל שהכוונה היא נעלית יותר, הבירור והזיכוך הוא נעלה יותר. לכן בעניין המצוות נוגע עוד יותר, שידיעת הנפלאות בכוונת המצוות תהיה מתוך הכוונות שבפשטות. כמו שאתה נמלמד אותנו. בדיוק. נכון? זאת אומרת, אגב, נכון, נראה בעצם לאיפה האדמו"ר הזה כן לוקח אותנו, מה בעצם הכוונה הפשוטה, שבזה מלובש הכוונה העליונה ביותר. שאדם עכשיו ניגש להתפלל. איזה כוונה פשוטה, הכי פשוטה, שמלובשת בה הכוונה העליונה ביותר, זה בעצם החידוש. אז בואו נראה, שימו לב. ועל פי זה יש לבאר מה שמביא הצמח צדק, במאמר שורש מצוות התפילה, הלשון, אני מתפלל לדעת, זה התינוק. בואו נראה את זה בפנים. אוקיי? אני מתפלל לדעת, זה התינוק. למרות שיש איזה שהן קבלות, עצומות, כל מיני ייחודים, כל מיני פרצופים, ספירות, המשכה של המוחין למידות, כל מיני, זה התפילין דרך אגב, שזה המשכה של מוחין למידות, כל מיני דברים כאלה קבליים. להסתכל על היוד ועל הזה ועל האדני ועל כל דבר במקום והשורש שלו. התכלית היא בעצם לחבר את הכוונות האלה לכוונה של הפשט התמימה ביותר. זאת אומרת שהסוד, שימו לב לזה, הוא יורד לפשט בחיים של האדם. זה מה שהוא אומר, אני מתפלל
לדעת זה התינוק. מה זה אני מתפלל לדעת זה התינוק? מה ניכר אצל התינוק? תמימות. נכון, תמימות. שמה? מה התמימות? זה לעשות את רצון אביו, מה? התמימות של התינוק הוא שאצלו הקדוש ברוך הוא קיים בפשטות. מתי הילד מאבד את התמימות הזאת? שהוא גדל, נכנס בו דעת. בדיוק. זאת אומרת, כשנכנס בו דעת, לכאורה הוא היה צריך יותר להאמין, יותר מה שנקרא להביא את זה לחיים שלו. רק מה, שהוא היה ילד, אצלו זה היה פשוט וברור שיש קדוש ברוך הוא. רק כשהוא גדל, יש לו כל מיני הנחות ומוסכמות של עולם הזה. כל מיני מהלכים טבעיים שהוא רואה, וקצת יש לו שאלות וקושיות. אז כשאנחנו גדלים, להפך, אנחנו כביכול מאבדים את הדעת של התינוק. אז מה אנחנו צריכים להביא ולגלות מחדש? אני מתפלל לדעת זה התינוק, שאצלו מה שמונח בפשטות שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, בפשטות. כגמול על אימו. שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא בצורה פשוטה. כילד שמדבר לאבא שלו, מה? מה שאני לא מכיר, מה זה אומר, מה צריך לחשוב? שאני פשוט מדבר עם אבא שלך, פשוט. אתה מדבר עם איזה אישות שאתה מתפלל? אתה מדבר לאדם שהוא נוכח, לאישות שהיא נוכחת, או שאתה מתפלל למשהו שהוא רחוק ממך, שאתה לא ממש מרגיש. האם אתה מדבר עם חבר שלך, אתה מרגיש שיש לפניך מישהו? כשאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה מרגיש שאתה פונה למישהו בלשון נוכח? שניצב עליו. זה מאמרים יפים, אבל האם אתה באמת מרגיש וזה נראה לך שאתה באמת... לא, אני משתדל. יפה, נכון, זה בדיוק הנקודה. אני מתפלל לדעת זה התינוק, זה דבר לכאורה פשוט, אבל מלובש בזה סוד עצום. אז הוא אומר, יש לומר שבזה מרמז שכוונות לתפילה בדרגות הכי נעלות, צריכות להיות קשורות עם עניין התפילה כמו שהיא לדעת התינוק. אין בנוגע לכללות עניין התפילה. שידיעת עניין התפילה בדרגות הכי נעלות, תהיה גם עניין התפילה כמו שתינוק מבין. קודם כל בפשטות, להבין את הכוונות כמו שתינוק מבין. ואין נוגע לביור העניינים, הפסוקים, בקשות וכו', שאומרים בתפילה. שהביורים הכי נעלים צריכים להיות בהתאם, ועד שידיעתם תהיה מתוך פירוש המילות התפילה, כמו שתינוק מבין. זאת אומרת שכל הכוונות, להביא אותם מתוך מילות התפילה. הדברים הפשוטים שאנחנו, כל אחד ואחד מאיתנו קורא. ולאו דווקא להביא עכשיו את העניינים, רק את העניינים הגבוהים, שלאו דווקא תינוק היה מבין אותם. אלא להביא את הדברים מתוך הכתוב עצמו של התפילה. וגם שהעניין זה הוא בכל העניינים שבתורה, מכל מקום, כיוון שעניין התפילה היה לה מלמטה למעלה, בירור וזיכוך האדם, לכן בתפילה העניין הזה נוגע יותר. ולכן במאמר שורש מצוות התפילה, מובא העניין, דאני מתפלל לדעת זה התינוק. זאת אומרת שכל העניינים הכי נעלים יתגלו מתוך הפשט של הכתובים. כמו שתינוק מתפלל, הוא מתפלל את הפשט, נכון? מה מלמדים אותו בהתחלה? להגיד את המילים מילה במילה. אז אותו דבר שכל הכוונות הנעלות, אני מתפלל לדעת זה התינוק, יתגלו מתוך, כמו שראינו שזה מתגלה מתוך התורה, שזה מתגלה מתוך העניינים של האדם, שיתגלה מתוך העניינים שבתפילה עצמה. אוקיי? בואו נחזור עכשיו. גם ההתחלה, כן, גם התורה שמתגלת, אתה רואה שזה מתוך פסוקים, כן, כמו שכתוב, ניתן דוגמה. הודו על ארץ ושמיים, כן, מה זה הודו? הודו זה הערה, ארץ ושמיים, זה עליונים עליונים, עליונים תחתונים, שזה כל הבריאה בעצם מגיעה משמו של הקדוש, הערה משמו של הקדוש ברוך הוא, שזה הודו, כן, וירם קרן לעמו, שזה בעצם הגילוי, זה הקרן, מה זה קרן? קרן זה עצם הדבר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את עצם הדבר, את עצמו, כן, נכון? שזה בעצם נתן לנו את התורה את התורה והמצוות. אוקיי? אז בואו נראה את הגל הזה. למה יעקב ולבן בעצם הקימו גל של אבנים? שהיו עושים חומה. חומה זה דבר שהוא לא נועד שיעברו אותו. נכון? לעומת זאת גל של אבנים, מה הם עשו שם בגל של אבנים? הם בעצם אמרו, אתה אולי לא תעבור את זה, אבל למה אתה לא תעבור? לא תעבור לדבר שהוא הפך השלום. כן? לרעה אתה לא עובר, אבל מה אתה כן עובר? לפרקמטיה. למסחר הזה אתה כן עובר. זאת אומרת שזה, לכאורה זה כן דבר שהוא מפסיק, אבל כל עניינו של הדבר המפסיק, שיבוא לידי מעבר בשביל סיבה מסוימת. אוקיי? אז אם ככה, חומה אמרנו היא מסמלת נתק, הגל אבנים אפשר
להעביר דרכו משהו. זה מה שהוא אומר לו, אם אני לא אעבור אליך, זה בעצם התנאי, לרעה. רש"י אומר, לרעה היא אתה עובר, אבל אתה עובר לפרקמטיה, למסחר. אז בעצם יש פה גל שהוא הכרחי בשביל ליצור עליונים ותחתונים, אוקיי? חייב שיהיה דברים שהם נסתרים בעצם, זה בעצם הדרגה של לבן, שזה הלובן העליון, שזו הדרגה שהיא למעלה מגילוי. אבל כל זה בשביל שאחר כך הדרגה הזאת תבוא לידי גילוי בתוך המציאות, בתוך הדברים התחתונים של האדם. אז מה עשה רשב"י? רשב"י הוא לקח את הלובן העליון הזה, את האור אינסוף שלפני הצמצום, אוקיי? ובעצם הוריד את זה לתוך סדר השתלשלות, שזה העולם של יעקב. ויעקב אנחנו יודעים שהוא מגיע מעולם התיקון, נכון? עשיו הוא מעולם התוהו, יעקב הוא מעולם התיקון. זה בעצם הפעולה של רשב"י פרץ. הוא פרץ את שתי המחיצות. קודם כל המחיצה של הגל, וגם שזה ירד עד לעולם הזה התחתון. זאת אומרת, במקום של האלם, של ההסתר, של הקליפות, הגל התחתון זה בעצם הפרסה שמפסיקה, שמפסקת, שאותו אור עליון יתגלה בתוך המציאות התחתונה. בואו נקרא את אות ט', נקבל את זה קצת במילים של הרבה, לפני שאנחנו מסיימים עם המצגת. הייתה בחטא נראה לי. כן. וזהו הקשר לשני הפסוקים, באות ח'. וזהו הקשר לשני הפסוקים שבהם מרומז העניין דל"ג בעומר, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך, עד הגל הזה. כי הגל שבין לבן ויעקב הוא דוגמת הגזרה והמחיצה בין העליונים ותחתונים שהייתה קודם מתן תורה. מבואר בסידור שער הל"ג בעומר, איזה סידור? של אדמו"ר הזקן, אדמו"ר הזקן, אם לא הכרתם את הסידור שלו, יש לו סידור עם ביאורי חסידות נפלאים ועמוקים, כדאי לראות את זה שם, יש שם שער שנקרא שער ל"ג בעומר, הוא אומר, בהגל שבין לבן ליעקב שני עניינים. הגל שבין לובן העליון, שלמעלה מיעקב, ליעקב, והוא הפרסה שבין עולמות האינסוף שלמעלה מהצילות והצילות. והגל שבין יעקב ולבן התחתון, שזה בעצם הפרסה בין הצילות לביאה. זאת אומרת, הצילות גם הוא עולם של אלוקות. אוקיי? אבל זה כבר נכלל בגדר של עולם. העולמות האינסוף, הלובן העליון, זה כבר למעלה מעולמות של תיקון, עולמות של הגבלה. אז יש פה שתי פרסות. הפרסה של הלובן העליון, בין הלובן העליון לעולם האצילות, לעולם התיקון, והפרסה, ההפסק בין עולם האצילות לבין ביאה, בדיוק. בריאה, יצירה, עשייה. והרמז דל"ג בעומר בפסוק זה הוא, שעל ידי רשב"י נתברר הגל והמחיצה. המחיצה שבין לובן העליון ליעקב, וגם המחיצה שבין יעקב ללבן התחתון. משמע גם בין האחילם, בין הלובן העליון לבין הלובן התחתון. אם הוא שבר את שתי המחיצות, אז אין כאילו מה שמפסיק ביניהם גם. נכון, זה בדיוק הנקודה. הנקודה שזה לא, הגילוי הוא לא רק בעולם האצילות, הגילוי גם יורד למטה לביאה. והיינו שגם בביאה ועד בעולם העשייה, יהיה גילוי האצילות וגם גילוי האור אינסוף שלמעלה מהאצילות. זה החידוש. לא רק עולם האצילות מתגלה למטה בביאה, אלא גם עולמות האינסוף שלמעלה מהאצילות. ועניין זה הוא התוכן דפסוק השני, שמרמז על ל"ג בעומר, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. שגם בעניינים שבניגלה דתורה, שזה ביאה, וגם בלבושה דאורייתא, בסיפורים דתורה, יהיה בגילוי הנפלאות דתורה, מבחינת נשמתא דאורייתא, אצילות, וגם מבחינת נשמתא דנשמתא, שזה למעלה מהאצילות. זה החידוש. לכן יש לנו פה שני פסוקים. אחד עד הגל הזה, השני זה גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. מה זה גל עיניי? גל עיניי זה שייך לתחתון. עד הגל הזה זה הצורה העליונה יותר. זה שייך גם כן לתורה ומצוות. תורה זה הצורה העליונה. המצוות זה שייך יותר למדרגה התחתונה. זאת אומרת שגם במדרגות התחתונות, הסיפורים שבתורה, הניגלה שבתורה, מה יאיר בתוכם? הפנימיות, האור אינסוף של הלובן העליון. אוקיי? ולהוסיף, על פי הידוע, שכל העניינים בתורה הם בתכלית הדיוק, צריך לומר, זה שהפסוק עד הגל הזה, שמדבר בעניין הגל והמחיצה שבין לבן ליעקב, מרמז על ל"ג בעומר שעניינו הוא ברור הגל והמחיצה. נכון? כי מה עשה רשב"י? הוא בעצם פתח, אמרנו, את המחיצה. אז הגל הזה זה הבירור של הגל, הוא כזה שהסימן והעדות, על אני לא אעבור אליך גומר, אתה לא תעבור אליי גומר, היה שעשו גל, ולא שעשו חומה. ולרמז שעשיית המחיצה מלכתחילה היא באופן שיש מקום
לשבור אותו. בעצם, שיהיה אני אעבור אליך ואתה תעבור אליי. תעשה חומה, מה אתה רוצה? חומה זה מיועד שלא יעברו, אבל אם אתה עושה גל, מה הבעיה? גל אפשר לפרק אותו. אפשר לפרק את הגל, אוקיי? היינו שהכוונה בעשיית המחיצה בין העליונים והתחתונים מלכתחילה, הוא בכדי שאחר כך יהיה חיבור עליונים ותחתונים. וזה שבהתחלה היה צריך להיות המחיצה בין העליונים והתחתונים, הוא הכוונה בדירה בתחתונים, שהדירה תהיה בתחתון, שאין תחתון למטה ממנו. אם אין גל, אם אין מחיצה, אז אין תחתונים. זאת אומרת, אז כל המטרה של המחיצה זה בשביל הגילוי, כל המטרה של התחתונים זה בשביל שיתגלה בהם אחר כך העליונים. אלא מה? שיש מחיצה ביניהם שהוא סימן ועדות שיהיה לא אעבור אליך ולא תעבור אליי, בכדי שעל ידי עבודת ישראל יהיה החיבור גם תחתונים אלה, שיש גזירה שלא יתחברו עם העליונים, עם העליונים. זהו שהרמז דלג באומר בפסוק עד הגל הזה, כי זה שרשב"י בירר הגל והמחיצה, הוא שעל ידו נתגלה העניין הפנימי לצמצום עצמו, שהכוונה בצמצום היא עניינו הפנימי בשביל הגילוי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא צמצם את עצמו בשביל שיהיה לנו רע. הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו בשביל שאנחנו נגלה אותו. זה החידוש. אנחנו חושבים, הרבה פעמים אולי היינו חושבים, שיאללה, צריך לצאת מהעולם ולהתחבר לקדוש ברוך הוא, מה שנקרא, מעבר לעולם הזה, ויאללה, מתי יגיע כבר הסוף? כמו שאולי יש כאלה שמחכים, או מצפים, או רוצים, או מכוונים, שיגיעו ליום אחד. אומר לך, לא, כל העניין של הצמצום, ההלם וההסתר, הניסיונות, הקשיים, המערכות יחסים, הדברים שנראים, מה שנקרא, הכי חשוכים, עד הגל הזה. זה המחיצה של יעקב ולבן, בשביל שיש הלם והסתר, כדי שתגלה בו את האלוקות. זה כל מה שמגלה לנו תורת החסידות. כן, כמו הסיפור הידוע על חסיד שקיבל גיהנום, והוא קרא רבה תעזור לי, ומה הוא שט לו? יד עם דולר, תעשה פה בית חב"ד. נכון? למה? כי אם הגעת לפה, כנראה שיש לך שליחות, וזה הראייה המיוחדת של חסידות. זה הראייה המיוחדת בעצם לעשות בתוך הצמצום, לעשות שם הדירה בתחתונים. אם הגעת למקום הזה, כנראה שיש לך שם בירור שרק אתה יכול לפעול אותו. מהשם מצעדי גבר קוננו. אם הקדוש ברוך הוא הביא אותך למקום הזה, כנראה שיש לך שם שליחות, ושרק אתה יכול לפעול בבירור, זה בדיוק הנקודה פה. איך הגענו לכל התובנות האלה? על ידי רשב"י. הרשב"י הוא בירר את המחיצה. היום זה נשאר לנו דבר שכולם מתעסקים בו, כולם אומרים אותו, כן? אבל בשביל להגיע לתובנה הזאת, בדור השביעי, זאת אומרת שהדור השביעי הוא דור כזה נמוך, שלכאורה היינו צריכים להיות משוקעים במצרים, במ"ט שערי טומאה. יש מי שאומר שבדור שלנו זה יותר גרוע במ"ט שערי טומאה של מצרים. כן? אז לכאורה איך בכלל אפשר שמישהו פותח את הפה ואומר תודה אבא? מישהו מסוגל לפתוח את הפה ולהתפלל. זה חידוש מאוד גדול, לא אני אומר את זה, מי אומר את זה? הענוותנות של משה רבנו. כתוב שמשה איש ענב מכל אדם אשר על פני האדמה, ממה הוא היה ענב? ממה הוא התבייש ויפול משה על פניו, ומה הוא נפל, מה הוא ראה? הוא ראה את הדור השביעי, הוא ראה את הדור האחרון. הוא אמר, כזה דור נמוך, עדיין מקיימים תורה ומצוות, עדיין דבקים באלוקות. התבייש מהדור של עקבתא דמשיחא. אתה מכיר את הביאור הזה? לא. אנחנו פה בשבת בצהריים, אנחנו לומדים את זה בשבת בצהריים. אז אם זה התנועה של משה רבנו, ואנחנו נמצאים בדור הזה, ועדיין בתוך הדור הזה אנחנו מסוגלים בתוך המקום הכי נמוך לגלות אלוקות, מאיפה זה מגיע? זה החידוש של רשב"י, זה החידוש של החסידות. לגלות אלוקות במקומות הנמוכים ביותר, בתי חב"ד בכל העולם, בכל מיני מקומות נמוכים, כל מיני מקומות רחוקים, כל מיני מקומות של עבודה זרה. איך יש שם בכלל בית כנסת, איך יש שם בכלל חיים של יהדות, כן? זה מגיע מתוך המקום הזה של רשב"י, של פנימיות התורה. גל עיניי והביט נפלאות מתורתך, להוריד את האלוקות למקום הנמוך ביותר, בידיעה שהמקום הזה נמוך בשביל שיגלו שם אלוקות, בדיוק. בואו נסיים. בואו נראה אם יש לנו פה עוד איזה שקף מעניין. אוקיי? אז יש לנו פה את הסוד של המחיצה. למה הקדוש ברוך הוא עשה לנו את המחיצה? כי שלמות אלוקית לא יורדת מלמעלה ומבטלת את המציאות, אלא שהמציאות התחתונה מתוך הגבולות שלה, בוחרת את האלוקות בעצמה. זה עבודת התחתון, זה הגל עיניי.
בדיוק. אז זה בדיוק המטרה של הגל והמחיצה, זה לא להסתיר את האור לנצח, אלא לאפשר לעולם להיות מציאות עצמאית, כדי שמתוך זה יגיע לבחירה. אם הוא לא מציאות עצמאית, איך הוא יבחר? אין פה בחירה. אם הוא בטל בעצם לאלוקות, הוא לא בוחר, כי אין לו אופציה אחרת. נכון? בחירה זה בין שני דברים שהם שווים, או שבכל אחד יש מעלה שאין בזולתו. שהעולם נראה לאש ומציאות, שהעולם נראה כמציע כיף ותענוג, ובכל זאת הוא בוחר בקדוש ברוך הוא, שגם הוא מציע, הוא נראה, הוא מרגיש כמציאות, או מציע את התענוג האלוקי וכו' וכו', אבל יש לי משהו שמושך אותי, זה אני, זה הרצונות שלי, אז יש לי פה בחירה. נכון, אם עכשיו אני בוחר באלוקות, אז הרווח הוא לא יהיה ניכר לעיניים, אם אני בוחר עכשיו בעבירה, זה דבר שהוא מה שנקרא יצר הרע משלם במזומן, אז יש פה מעלה שכביכול אין בזולתו, אז יש לי פה בחירה. אבל אם לא הייתה את המחיצה, אם לא היה את הגל, אז לא היה תחתון, לא היה תחתון שמתברר, לא היה תחתון שמגלה אלוקות, כי הכל היה בטל בעצם. מה שהיה בגאולה. נכון, אבל בשביל להגיע לזה אנחנו צריכים לעבוד. להגיע לזה, זה יהיה מתוך עבודה. עד הגל הזה וגל עיניי, זה בעצם שני תהליכים. תהליך שמלמעלה למטה, מצד אחד, שהקדוש ברוך הוא בא ומצמצם את עצמו, וגל עיניי זה הראייה והגילוי שמגיע דווקא מתוך הצמצום, מתוך הבחירה. מה אתה אומר? לא. יופי. בואו נסיים. וזהו הרמז. שהרמז דלג בעומר בפסוק גל עיניי והביט הנפלא מתורתך, למדים מהרמז דלג בעומר, שבפסוק הדגל הזה, כי עיקר החידוש והגילוי, העילוי, דגל עיניי והביט הנפלא מתורתך, הוא שראיית הנפלאות לתורה תהיה לא רק מפני שהנפלאות יהיו בגילוי, אלא על ידי גל עיניי, שהקדוש ברוך הוא יפקח את עיני האדם, ויראה האדם את הנפלאות לתורה מצד עניינו דאדם, וכדי שהאדם התחתון יוכל לראות את הנפלאות לתורה מצד עניינו, הוא על ידי העניין דלג בעומר המרומז בעד הגל הזה, גילוי עניינו הפנימי דהצמצום, שהצמצום בשביל הגילוי, קראנו את זה מקודם, טוב היה לקרוא את זה שוב. י' ועל ידי לימוד והפצת, שימו לב לזה, ועל ידי לימוד והפצת פנימיות התורה, תורתו של רשב"י, ובפרט כמו שנתגלתה בתורת החסידות, גילוי באופן דהתפרנסון, הבנה והשגה, עד שהשכל האדם הלומד נעשה חד עם העניין של הלומד, שימו לב, לימוד והפצת פנימיות התורה. איך אתה מגיע לגל עיניים והביט הנפלא מתורתך, שלומד חסידות ומפיץ חסידות? איך אתה לומד חסידות? יש לך שיעור, יש לך חברותה, בגלל שאתה מפיץ חסידות, זה גם דרך של לימוד. אתה גורם לאחרים ללמוד, שאתה גורם לאחרים ללמוד, אתה למד בעצמך. זה נאמר, מתלמידה יותר מכולם, בדיוק. אז אומר, עד שהשכל דאדם הלומד נעשה חד עם העניין שלומד, שהוא על דרך המבואר לעיל בעניין גל עיניי, שראיית הנפלאות לתורה מצד עניינו של האדם עצמו, זוכים לגילוי פנימיות התורה שיהיה לעתיד לבוא. שהגילוי אז יהיה נוסף על מצד מלמעלה, אלא שזה עניינו דהעולם, כמו שכותב הרמב"ם, ולא יהיה עסק כל העולם, אלא לדעת את השם בלבד, חולו שנאמר, כי מלאה הארץ דעה את השם, כי מים להם מכסים, בגאולה האמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו, תקף ומיד ממש. שימו לב, וזו הנקודה פה, החזון הסופי זה דירה בתחתונים. לא אור חיצוני שנכפה על העולם, אלא העולם עצמו והחומר, הוא בעצם יגלה ויהיה חדור בידיעת השם. איך הוא יהיה חדור בידיעת השם? שהוא יגלה את השם. אני לא רואה את הקורה, אלא דבר השם שמחיה את הקורה. ואז האחדות האלוקית מצד אחד היא לא תבטל את המציאות החומרית, אלא מציאות הגשמית היא תהפוך לכלי שקוף שמעיד על הבורא. איך זה יהיה? קודם כל, יהיה ניסים גדולים. הטבע הוא יהיה נס. הנס יהיה טבע. כן. אפשר להגיד שגם עכשיו זה ככה, פשוט אנחנו לא רואים? קודם כל, ודאי, אבל אנחנו יכולים להסתכל בהרבה ניסים שקורים לנו מסביב, כל אחד בחיים הפרטיים שלו. וזה מה שבעצם אנחנו למדים, שכל הזמן שאנחנו מספרים ניסים, השגחות פרטיות, ככה בעצם אנחנו שמים עוד, מסירים עוד שכבה של גל עיניי והביט הנפלא מתורתך, נכון? שמי שמספר בגילוי שלו, בגילויים שלו, שהקדוש ברוך הוא עושה לו, הוא זוכה לראות עוד גילויים. אז מה זה היעד? היעד זה גל עיניי, לראות הנפלאות העמוקים ביותר של התורה,
איך לא לברוח מן העולם, אלא להשתמש בגבולות ובמציאות הפיזית, כן, בניסיונות שלנו, באתגרים היומיומיים, לבחור שם בקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה בעצם רואים את הגילויים בתוך המציאות, בנפש גם כן. וזה פועל בירור של התחתון, לומדים פנימיות התורה, מקפידים על מצוות מעשיות, ואז הופכים את השגרה של החיים לכלי לאור אין סוף. חזק וברור. לגמרי. יפה. שאלות מהבית? אפשר לשטוח אפשר לכתוב. מי שיש לו שאלות, בעזרת השם, חזק וברוך, תודה רבה. שיהיה בעזרת השם לג שמח, כמו שאומרים. מה זה לג שמח? איפה רואים את לג שמח במציאות? שהמציאות שלי מתחילה לדבר אלוקות. שהסביבה שלי מתחילה לדבר אלוקות. שהחברים, משפחה, תלמידים, מתחילים לפעול ולנהוג על פי פנימיות התורה, אז זה מראה שאנחנו לומדים, מפיצים, מקרבים, והסביבה שלנו הופכת להיות סביבה שמגלה אלוקות. שנזכה בעזרת השם ללמוד ביחד, להתעלות, לקבל פני משיח צדקנו. חיים וחיים. יאללה, קצת סבב. כן, סבב, בבקשה. תודה.